שלום כולם, כאן תום דה פיסי גיימר. היום אני רוצה לדבר איתכם ולהראות לכם את המשחק באטמן ארקמן אסליום, שזה אחלה משחק באמת, ואלה שחובבי סרטי קולנוע, אז זה מתאים להם מאוד המשחק הזה. אז בואו אני אראה לכם איך זה נראה. Long night, Jim. Joker invades city. Now let's get this party started. Yeah! Yeah! Ladies and maniacs, I apologize for this interruption to your regular entertainment. טוב, בוא נאמר, אני באמת הרגשתי כאן כמו סרט אמיתי של בטמן. אז אנחנו נתראה בסרטון הבא, אז להתראות.